אוקיי, אז אנחנו יוצאים מההלף הזה, האמת שפה היה נעול, אני... יש מתג בצד ו... איפה? או, לא, אין מתג בצד. קיבלנו מפתח לאיזה קבינט כלשהו. כן, קיבלנו מפתח, השאלה היא אם זה בטח לא רלוונטי לזה. לא, אבל כאן אמור להיות איזשהו ארון, לא? הנה, יש... לא, מפה נכנס. אז אתה יודעת שהגענו, אז בטח איפה שהיינו כרגע. או, יש שם איזה אחד. יש שם איזה אחד. אני חושב שעכשיו אנחנו צריכים לתת להם את הכזה. Good offering. זה קרוב נורא. או מיי גאד, או מיי גאד. ביי. או, הם זזים כל כך. אוקיי, אוקיי, האחד הזה הצליח. עכשיו אני צריך את המפתח. כן, אוקיי, הנה. וואי, שהם לא יסיימו לאכול מהר מדי. לא, לא, לא. גאד. נשפתי. אוי, אוי. לא, אהבתי את הקטע הזה של ה... אוקיי. Emergency showers and eye wash station, something is in water bowl. Other die. טוב, יש לנו קוביות. אוקיי. Sharp smell coming from the metal box. This is paint thinner. Okay. So far so okay. So far so whatever. יש דלת, אני מניחה שניצא משם. רגע, לא אין שום דבר מעניין? Someone been here? The floor is wet. Yeah, I'd say. It's wet with death. Unloading. Unloading the door, כן, אוקיי. אוקיי. רגע, זה הדלת השנייה, אוקיי. כן. אז רגע, כל הסיפור הזה היה בשביל הקובייה, את חושבת? והפיינט תינר. נכון. יש לנו כאן עוד קטורת. זה עשה... יופי. ריספון, כן. אתה רוצה לשמור? מה? אני חושש. זה היה קצת חמוד. מה? זה לא היה חמוד. מה הסטנדרטים שלך לחמוד? פה היה עוד אחד. רגע, אבל לאן אנחנו צריכים ללכת עכשיו? כי אין איזה מקום שלא היינו בו. בקומה השלישית לקאונסלרס אופיס. אוקיי, אוקיי. פה יש איזה אחד. השאלה אם לתת לו אופרינג או פשוט לי... לא טוב לי. בואי נעשה סתם hold your breath ונראה מה קורה. לא, אתה הולך יותר מדי. אתה תאבד את ה... אוקיי. אוקיי. כן, הם עושים קצת טלפורט. אומייגאד. אבל אם אני יכול סתם לעשות ככה... אז מה האינטרס בפוד אופרינג? זה כי אני צריך לעשות משהו עם המפתח נגיד, אם אני צריך להשתמש באייטם תוך כדי. לא, היינו פה קודם, אין פה עלייה, לא מפה. היינו כאן קודם? כן, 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 זה איפה שלקחנו את האייטם, ואז בדרך חזור מתנו, זוכרת? כן, אוקיי. אוקיי, כשיתחיל להיגמר לי אוויר, אני אכבה את ה... יאללה, ביי. קרפ. הכל בסדר, הכל בסדר. שום דבר לא בסדר. הכל נהדר. לא. נפלא. אז לאן אני הולך? Where do we go? למעלה, אני חושבת. קודם לא יכולתי? למה לא עלית לי פה קודם? כי אתה צריך אקספלורציה. שפלוחץ. עוד שפלוחץ. לא טוב לי. המורה, אני לא מרגיש טוב. May I be excused? יש משהו ל... כן, כן, רק שזה לא מתלחץ לי, אוקיי. פה בטח צריך את הפיינט תינר כדי להבין מה כתוב. Only a single desk and chair sitting in the middle of the class, it evokes a sense of rip-off מסיילנט היל. הראשון, כן. There are some engraved marks on the table. They seem to be worded in words and symbols, but they're too faint to read right now. זה מזל שיש לנו תינר, זה יופי. Let's thin this shit. נו, שמתי את זה לא נכון. There you go. לא, על השולחן. אבל השולחן זה לא עשה כלום. הנה. לא, לא עשה כלום. אז כנראה שזה לא מה שזה... כנראה זה לא זה. אנחנו צריכים משהו אחר. טוב. אתם לא חייבים להסביר לנו את הכל עוד פעם. קוביות. אני אקוביות את זה. אני חוששת. אין סיבה לחשוש. יש הרבה סיבות לחשוש. מה יקרה?
אני חושב שיש פה יוצור. יש, יש פה יוצור. יש פה יוצור. אך נתפסו לי הכתפיים כי התקבצתי. אוקיי. אז רגע, חוץ מפיין פיינר, אולי אנחנו צריכים עוד משהו, את מבינה, אני מתכוון? כאילו איזה משהו, איזה לערבב עם הפיין פיינר, אולי את הדם. אוקיי, היא פה, היא פה, זהירות. מה עם הדם? היא כאן, היא באה אליך. שתבוא. This doesn't do anything. I think we are lost. Lost? Lost? אמרת לך, השלב הזה בקווסט שאתה גורר את הכל על הכל? כן, אבל אני לא חושבת שאנחנו שם, אני פשוט חושבת שיש מקום שלא היינו בו. לא, אין בעיה. אוי, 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 אוי. לא טוב לי. טוב, צריכים להבהיל אותך כל כמה זמן, אחרת איך נתקדם במשחק. לא. אוקיי, כן, אוקיי. Gambling will be X. We'll die, or worse, expelled. כן. עכשיו אני ארבב את זה עם הקוביות. טוב. או שפשוט תלך לשם, לדלת הקטנה. לך, לך, דלת קטנה. כנס. אבל היינו פה... הנה משהו מעניין, מה קורה אם אני אעשה ככה? תשובה היא כלום. ניסית. ניסיתי. אה, אולי הוא יוכל להריח את הפיין תינר ולהתעורר. ככה, צטון. לא, אתה צריך זום אין על הפנים שלו לדעתי. זה מה אני חושב? אוי גאד, אה, אוקיי. לא, לא, זה סתם נכנס. או, בסדר. רוצה קטורת? אתה רוצה קוביות? הגברת רוצה שרשרת? ענק יפה לצוואר יפה. טוב, אני אגיד לך מה אנחנו נעשה. אז אנחנו מסתובבים. רגע באיזה... אה, או! זה נראה קשור, נכון? כן. זה נראה קשור. זה נראה כמו דיו. Oh, what's on the door? It seems to have a bunch of Taoist talisman painted on it. It's not locked, but I can't open it, כי אנחנו רוח. You a demon. You's a demon. למה אנחנו מוחקים טליסמן דרווינגס? We is a demon? כן, כנראה. אוקיי, את האמת שזה... it's a quaint little room. Country map, we have memorized each province's name for geography class. Fine thing is I'm not even familiar with our own little town. What's the point of knowing about a place that is so distant? את מתה, מה עכשיו פילוסופיה? בוא, בוא. Why is there a knife stabbed in the table, despite the boss's workshop? Oh, no, okay. No, but the item, it's not going to be... Again. I thought it was going to be a knife. Free calendar handed out by the town. Is that Elvis? Fun? No, it looks Sini, very. Maybe it's a merit call. That's it, there's no clue. It's not. אוקיי, יש פה דלי. Chipped white ceramic bowl. Can't lift it up. Somehow it stick to the table. אוקיי. Scratching marks inside the... אה, אני אגיד לך למה. זהו, בדיוק. אה. אנחנו צריכים עוד קובייה. אוקיי, אולי יש פה קובייה שלישית איפשהו. למה שזה יעזור לי להרים קערה שכביכול... לא, זה יעשה אנלוק למשהו. אה, הנה. בדיוק. אנחנו מסודרים. טוב, בוא נהמר קצת, למה לא? זה דייס. וגיים אובר. איך? מה? למה? כן, גם אני די בטוחה. 6, 2, 3. After throwing the dice into the bowl, they turned into teeth. Are the numbers supposed to mean something? Okay. איך, אני לא רוצה אותה. That's gross. טוב,
טוב, אז יש לנו סכין ויש לנו קערה. בארץ ישראל. מה זה? Note on the bench. Oh, man. Prophecy is revealed when a sacrifice is made with the blood of the innocent. את מבינה מה אנחנו צריכים לעשות? לא. יש לנו קערה. יש לנו סכין. לא. יש לנו way. לא. No way. לא. way. Hey, הלוח, לא בדקת אם יש אליו איזה משהו. אני בודק. אבל אני כבר בפנים. סוף אמרי, what's the last time they uploaded this bulletin? Okay. אני יכול פה? אולי שיהיה פתוח. אה. יהיה, 6-2-3. אוקיי, אנחנו צריכים לקרוא בשביל מראש, הספרים. כן. אוקיי, בוא אנחנו נרוג את וואי, שוב. אוף, אני לא רוצה. אבל הוא כבר מת. אני לא יודעת אם הוא כבר מת. תראי, לי לא הייתה בעיה להעלות את השיער שלו באש, אז כאילו. עכשיו זה, אני יוצא צבוע אם פתאום יפריע ללחתוך לו את הגרון. אוי, אוי, אוי. תסלוחי לי רגע, אני רק coming through. לא, לא, לכי. לא, לא, לא. לכי, סנטר, מה שבא. לכי. הלא ביי. בעיקר לכי. אתה יודעת איפה הוא היה בכלל? אני לא יודעת אם יוצאים מפה, אני חושב שצריכים לרדת למטה, לא? אוי, זה היה באמצע, נכון? אנחנו באמצע עכשיו. לא, באמצע למטה אבל. זהו. אני יצאתי דביל, סליחה, אני מתנצל. אז שוב זאתי. אף אחד לא סולח לך, אף אחד. סליחה. במיוחד אני. נו, אבל את בכיוון ההפוך, גברת. לא טוב לי בכלל. לא כיף לי, לא. לא טוב לי. זה כי זה גורם גם לך לעצור את הנשימה. קצת, כן. טוב, תסלח לי רגע, אדוני הנכבד. אוי, זה די מזוויע. אני רק צריך ל... לדנגנרונפה קצת. או, לדעתי הסכין קודם. כן, אוקיי. או, פלוחץ. אני צריך לעשות כזה? אוקיי. זה כמו טראומה סנטר, רק טראומה סנטר. קח את הקערה. I'm supposed to collect the blood. כן, אני הבנתי את זה. Oh, this is... למה העיניים שלו פתוחות? אני חושב שאני אחכה פה עוד קצת להסתכל מה הוא חושב על זה. וואי! למה אנחנו צריכים דם בכלל? הוא כן פתח עיניים. כן, כן, כן. נו, זה סתם כדי להציק לך. הם הצליחו. אז מה אנחנו עושים? אני אגיד לך מה אני חושב שאנחנו צריכים לעשות. מה? אנחנו עכשיו ניקח את הדם לאיפה שהיה את החריטות על הכיתה ההיא, בקיצור. וזה ימלא את החריצים. כן. זה ההפך מתינר, זה צבע. יאללה, ביי. עכשיו יש לנעל. אני נכנס לפה, עושה סייב. אני רק רוצה להצביע לעובדה שעכשיו יש לה שתי נעליים. מעניין. טוב, אז אנחנו נלך להשפריץ דם על שולחנות של ילדי בית ספר בפרק הבא. כיף.